אני רוצה לספר לכם על יום מאוד מיוחד. יום בו ראיתי קסם מרהיב שלא רואה כל אחד. זה קרה באביב. או שאולי זה היה בסתיו? אוי, אני לא ממש בטוחה עכשיו. מה שבטוח זה שבאותו היום השמיים היו כחולים. או אולי בעצם הם היו אפורים? כן, כן, הם היו אפורים, כי היו עננים. לא, השמש זרחה. רגע, אני צריכה להיזכר בדיוק מה היה. בבוקר, כשקמתי, הייתה שמש. בזה אני בטוחה. שמש עם קרניים שחיממו את האדמה. הייתי קטנה, אבל אני זוכרת שהנחתי כף יד תחת קרן חמימה. זה היה נעים. הקרן קפצה בין יד שמאל ליד ימין. היא זינקה לי על החותם ודגדגה את הנחיריים. אני זוכרת שהתעטשתי פעמיים. ואז היא החליטה לעלות ולהאיר לי את העיניים. זה היה מאוד מסנבר, אז מיד עצמתי את השתיים. זה היה רק לשנייה. או שאולי חלפה שעה? כשפקחתי את העיניים, העולם לא נראה כשהיה. הכל השתנה. לפתע פתאום, כאילו מעולם לא הייתה, השמש נעלמה. את מקומה תפס ענן. הוא היה נראה חזק, צעיר, רענן. הוא לא היה ענן צמרירי לבן וצחור. הוא דווקא היה ענן אפור. כהה ורחב. ומאוד סבוך כנראה. כי הוא הצליח לחסות את השמש כמעט לגמרי. יום בהיר הפך אפור. והחום הפך לקור. השמש ממש כעסה. איך אתה מעז? היא שאלה בחצי צעקה. תתרחק ותמצא לך מקום אחר בשמיים, או בקיצור, עוף לי מהר מהקרניים. הענן לא נשאר חיה וענה. שמש, את התבלבלת בעונה. זה לא תורך עכשיו לזרוח, אז תפסיקי לבלבל לי את המוח. או, זה כבר מסוכן מאוד, ככה לדבר אל השמש בחוסר כבוד. השמש רתחה. אפשר היה לשמוע את הליבה המבעבעת בתוכה. ענן חצוף, אני אעשה ממך חביתה. מי אתה חושב שאתה? אני לא חושב, אני לגמרי יודע. קוראים לי נימבוסטרטוס. נכון שזה שמש שגע? ואת שמש יכולה לשבת קצת בצל ולהפסיק את הלחש המזלזל, כי אני, ממש כמו קוסם, אגרום לך ברגע להיעלם. אכן כך קרה? השמש לגמרי נעלמה? נימבוסטרטוס הענן היה מרוצה עד השמיים. הוא צחק בקול שירעיד את האוזניים. ואז פתאום החלו ליפול טיפות של מים. בהתחלה זה היה מפתיע. טיפות מים נוחתות מהרקיע. ניסיתי להבין איזו מין הרגשה זה מעביר. אבל אז הגיע ריח מופלא שמילא את האוויר. היה קריר, קצת סגרירי. הכל הרגיש כל כך נקי. נראה היה שהעצים רוקדים. הם איתו צמרות והושיטו גביעים. הגשם טפטף, טיפה צנחה, ועוד טיפה קטנה, ואז טיפות מרעננות, מלטפות, נחתו על האף, על העיניים והעורף. זהו, חשבתי לעצמי, הגיע חורף. לבשתי מעיל ונעלתי מגפיים ויצאתי לדלג בין שלוליות המים. אבל מה שאף אחד לא ידע, זה שלמעלה בשמיים התחילה מלחמה. השמש לא ויתרה, ואפילו שהייתה מאחורי הענן נימבוסטרטוס, היא התעקשה והתאמצה לשנות את הסטטוס, להחזיר את היום להיות בהיר, ואת הענן החוצפן לפזר מעל העיר.
רגע קטן הוסחה דעתו של הענן, והוא הפסיק עם המטר. והשמש, שלא בזבזה רגע מיותר, שלחה קרניים חזקות שחדרו כמו לייזר. ונימבוס טרטוס החל להתפזר לכל עבר. ומבין חריצי הענן האפור, החלו לפתע לצאת קרני אור. הענן התאמץ להתמודד עם החום ולהישאר יציב במקום, אבל ללא כל הצלחה. השמש רק התחזקה והתחזקה עד שהצליחה עם הרבה מאמץ להביס את הענן המנוטץ. וכשנימבוס טרטוס נעלם כלא היה, השמש בלטה, בוערת וגאה. נהיה חם. התייבשו כל שלוליות המים, אז הורדתי מעיל וגם אגפיים. אבל אתם חושבים שנימבוס טרטוס ויתר? מה פתאום? הוא אסף את עצמו ואת השמש כיתר, הגיח מהצד השני של העולם, ואת כל השמש שוב הוא חסם. ושוב היה קר. לבשתי מעיל ונעלתי מגפיים, ואז שוב היה חם. לבשתי גופיה ונעלתי סנדלים על הרגליים. קר, חם, קר, חם, קר, חם. די! צעקתי בקול רם. אולי תפסיקו את זה שם? אתם חייבים לקבל החלטה. ככה אני לא ממשיכה. השמש דיברה ראשונה. אין מקום כאן לשניים. הסכים איתה הענן. רק אחד יכול להיות בשמיים. קרב אחרון, כך הוחלט. וזה שנשאר מנצח, האחד מפסיד, השני לוקח. אם זאת השמש המנצחת, אז הענן מתפזר והאדמה תישאר לעד יבשה. ואם יהיה זה הענן, אז השמש מתחייבת לחבות את אורה. הם הכינו את עצמם היטב. השמש הלהיט הקרניים, הענן מילא את עצמו במים, הוא כבר תכנן הכל בקפידה. היא תתקרב והוא ישבור את הקרניים שלה. וזה בדיוק מה שקרה. השמש שלחה קרניים חדות. נימבוס טרטוס כיוון אליהן את הטיפות. הוא דאג שהן יהיו גדולות וחזקות. ורגע לפני שהשמש חדרה, הוא שחרר את כולן לכיוון המטרה. לפתע, זה קרה. הדבר המדהים הזה שסיפרתי לכם בהתחלה. בין הענן לשמש נפרס גשר מלא צבעים, סגולים, ירוקים, כחולים, אדומים, כתומים, ורודים. השמיים מעולם לא נראו יותר יפים. אפילו נימבוס טרטוס ושמש עמדו לרגע עמומים. ואז שמש נבהלה והחזירה את הקרניים, וגם הענן נבהל והחזיר את טיפות המים, והצבעים נעלמו. איך זה קרה? השמש קראה. מה זה היה? הצטרף הענן לשאלה. אנחנו עשינו את זה? שאלו השניים. איך? את עם הקרניים. ואתה עם המים. יא, זה היה מרהיב וממש יפה. רוצים שוב לעשות את זה? השמש שלחה קרניים. נימבוס טרטוס הוריד מים. ושוב קשת צבעים מרהיבה נפרסה בשמיים. מחאתי כפיים, כמה יפים נראים השניים. וזה הסיפור על אותו יום מאוד מיוחד. יום בו ראיתי קסם מרהיב שלא רואה כל אחד. זה קרה ביום סתיו. אולי זה היה באביב? זה היה היום שבו השמש והענן יצרו מופע מרהיב. אז אם תראו יום שהוא גם שמשי וחם וגם גשום ומעונן, חפשו בשמיים את הקשת בענן.